אני נמצא פה בספירה של אסתר, ואנחנו פה עם אסתר, ואנחנו הולכים לשאול אותה כמה שאלות. הראשונה זה אסתר, למה את גרה במגדל העמק? כי מגדל העמק זה עיר יפה, ואנשים מאוד טובים ונחמדים, וחביבים, וחמים מאוד, ו... זה כמו משפחה אחת גדולה במגדל העמק. זה יופי. אתה באמת גור פה? מאוד. מצוין. אז הנה מהמספירה של אסתר, אז זה היה לי חביבי.